להיות סטודנט זה בערך 50,000 שקל בשנה. זה לא בא ברגל, צריך להביא את הכסף הזה. אפשר להגיד שבחמש שנים האחרונות, שאני גר בבאר שבע, אני מפרנס את עצמי, אני עובד ב4 עבודות, מממן את הלימודים לעצמי, שכר דירה, הכל עליי, ואשתי כמובן, אנחנו ביחד בסיפור הזה. זה סוג של אבסורד מסוים. אני כל כך מחכה ליום שאני אעבוד ולא אהיה סטודנט, כי ביום שישי אתה יכול ללכת לטייל. סטודנט ביום שישי, משלים את הפערים מהשבוע, לומד למבחן הבא, מכין איזו עבודה, ובקושי מסיים את ההספקים שמשהו היה צריך. זה לא יהיה חדש לכולנו שהגיע קורונה בסמסטר ב', ואנחנו עכשיו יותר במקום הזה של להיכנס לאיזושהי מגננה ולשמור על המצב הקיים. כמובן שאי אפשר לדעת, זאת אומרת, כל יום יכולים להגיד לנו פתאום חל"ת, נגמרה עבודה, פתאום אנחנו יורדים לאפס משכורת או 50%, וצריך להמשיך, יש שכר דירה ויש חשבונות, וצריך לאכול ולשתות, ויש אוניברסיטה שצריך לשלם. וגם סטודנטים שיותר נתמכו על ידי ההורים, אז גם ההורים יכול להיות שיצאו לחל"ת, וגם זה איזושהי תמיכה שנפגעת, ואין לי שום ספק שלהמון סטודנטים כבר עכשיו קשה, לא צריך לחכות לשנה הבאה של זה.